הצליח להביא את המודיעין הזה בדרכים שהוא יודע לעשות את זה, ופה לא אפרט לא על מקום ולא על שיטות. ובזכות המידע הזה, ורק בזכות המידע הזה, מדינת ישראל היה לה את הידע שיש בכלל כור בסוריה. פרדו הוסיף כי המידע על הכור התגלה לאחר יותר מחמש שנים שבהן הוא נבנה, ומזל בכלל שהלוחמים הצליחו להביא את המידע. אז היה פה כישלון מהדהד מצד אחד, מזל שאותו קומץ לוחמים הצליח להביא את המידע הזה, שלא היה לאף אחד שום מושג שהוא קיים במקום שהוא היה באותו זמן, מזל לחלוטין. שר האוצר ייתן פטור שיקדם את העברת שגרירות ארצות הברית לירושלים. עם הפרטים כתבתנו שחר חי. שר האוצר משה כחלון הודיע כי הנחה את המועצה הארצית לתכנון ובנייה להתכנס בדחיפות לטובת מתן פטור מיתר להקמת תשתיות הנדרשות להעברת שגרירות ארצות הברית לירושלים. כחלון אמר, אני מודה על הזכות שנפלה בחלקי כשר האוצר והממונה על התכנון במדינת ישראל לקדם את העתקת השגרירות האמריקאית מתל אביב לירושלים בירתנו הנצחית. בית הדין האזורי לעבודה בתל אביב נעתר לבקשת קופת חולים מאוחדת והוציא צו מניעה לשביתה המתוכננת של עובדי הקופה. כתבנו רותם אליזרה מציין כי העובדים תכננו להשבית את כל סניפי הקופה ברחבי הארץ החל מהשעה אחת. בית המשפט המחוזי בנצרת קבע כי המדינה תפצה את חן איילתי שהואשם ברצח אמו וזוכה על ידי בית המשפט ב-118,000 שקלים. איילתי המיוצג על ידי הסנגוריה הציבורית דרש את הפיצוי בטענה כי לא היה יסוד לאשמה. כתבנו אחי הרבד מוסר כי המדינה הסכימה לפצותו, אך סרבה להכיר בטענתו של איילתי. ועכשיו התחזית עם חזאי מטאוטק צחי וקסמן. בחסות ארקיע, שני לילות באחד ממלונות פטל באילת כולל טיסות רק ב-666 שקלים לאדם. ארקיע. הטמפרטורות החזיות להיום בצהריים: בחיפה 24 מעלות, בתל אביב ובירושלים עד 25, ובבאר שבע 30 מעלות. מחר תחול עלייה נוספת בטמפרטורות ויחל להתפתח גל חום באזורנו. בחסות ארקיע, חופשה בבטומי, שלושה לילות בהילטון בטומי, חמישה כוכבים כולל טיסות רק ב-349 דולר לאדם. ארקיע. את החדשות מביא לשידור אלון מגדל, ועד כאן מחדשות ויינט. קהל נכבד, גבירותיי ורבותיי, מאזינות ומאזינים יקרים, הישר מאולפני רדיו חיפה, קבלו אותו מספר 20 הקפטן יניב קטן. שתיים, צהריים צובים לכם, שלום שלום לכולם. ארבע דקות אחרי שתיים, אתם כאן איתנו על רדיו חיפה 107.5, מהדורת יום רביעי בשבוע של קטן בשתיים. צהריים טובים יניב. אהלן, צהריים טובים. שנייה לפני שנתחיל, נזכיר לכם שאנחנו היום משדרים גם בשידור חי באפליקציה, באתר וכמובן בדף הפייסבוק, עמוד הפאנל. מוזמנים להצטרף, לצפות ולהגיב. עוד מעט נעלה אתכם לשידור. כל מי שרוצה לעלות לשידור, שמכם ל-0526-250-250. זה הוואטסאפ שלנו. עוד מעט נעלה אתכם לשידור. יניב, מה קורה היום בתוכנית? היום נדבר עם אחד הליגיונרים המוצלחים שיצאו ממכבי חיפה, בירם קיאל. נדבר איתו על הקריירה המוצלחת שלו באירופה, נבחרת ישראל שעדיין אין לה מאמן כמובן, ועל מכבי חיפה. אתה יודע, חייבים לדבר עם בירם על מכבי חיפה, ובהמשך התוכנית נדבר איתכם האוהדים. קטן בשתיים, כל יום בשתיים ברדיו חיפה. מספר 20, יניב קטן. בירם קיאל, צהריים טובים. אהלן אל קפיטנו, מה העניינים? מה קורה גבר? מה שלומך? הכל בסדר, מה העניינים? בוא נשמע, נשבע לך, התגעגעתי אליך. לא דיברנו מזמן. הרבה זמן עבר, הרבה זמן. הרבה זמן, זה נראה כאילו אתמול, אבל... אתה יודע, אני מסתכל פה, אני רואה זה כבר עונה שמינית באירופה. איך הזמן טס? כן, את האמת שברוך השם, אני כל כך מרוצה מאיפה שאני נמצא כרגע, אני ואתה יודע, בתור ילד שגדלתי, תמיד היה חלום שלי להגיע לאן שהגעתי
לאירופה ולרמות הגבוהות של הכדורגל, ואתה יודע, שאני... אתה יודע, אבל אני... וקריירה מאוד מאוד קצרה. אני לא מתפלא. אני לא מתפלא שאני רואה לאן הגעת, אתה יודע, אני זוכר אותך בתור ילד שהיית לבוגרים של מכבי חיפה, ואז היית, אתה יודע, היית קרנף. באת להרוויח, אתה יודע, את הדברים שלך בעבודה קשה, בטירוף אחר, שהיום לא רואים את זה אצל ילדים אחרים. אז אני, כשאני רואה אותך איפה שאתה נמצא, אני לא מתפלא, אני עדיין חושב שאתה יכול להגיע אפילו יותר רחוק. מעריך את זה מאוד, אתה יודע, גם בתור ילד תמיד חלמתי לשחק במכבי חיפה, היום איפה שאני נמצא, במיוחד בתקופה האחרונה, אני חושב שהיה שווה כל זיהה, כל עבודה קשה, כל קריירה. וכמו שאמרת, היה לנו תקופה מאוד מאוד טובה במכבי חיפה, והמשכתי את הקריירה שלי מטר אחרי זה לסלטיק, והיום אני בברייטון בפרמייר ליג, אז אני מאוד מאוד שמח מהתקופה שלי גם ומההחלטות שקיבלתי בקריירה שלי עד עכשיו. אתה יודע, בירם, אבל עברת בתקופה האחרונה, בשנתיים האחרונות, שנתיים לא פשוטות בכלל. שברת את שתי הרגליים, זה לא פשוט בכלל, איך עוזרים מדבר כזה? במיוחד באירופה, אתה יודע ששם הרמה היא אחרת לגמרי. את האמת, אני עברתי 8 ניתוחים בשמונה השנים האחרונות שאני נמצא בחול. קריירה אירופאית טובה, אבל חוסר מזל גם היה לי בכל התקופה. גם שהייתי בסלטיק, זה לא רק בשנתיים האחרונות, גם שהייתי בסלטיק בעונה הראשונה ובשנייה, זה לא מעט שמונה ניתוחים, אני חושב שהרבה שחקנים היו מפטרים, היו חוזרים, במיוחד שכולם יודעים שקיבלתי גם הצעות מהארץ וכמה קבוצות רצו להחזיר אותי, אבל אף פעם לא ויתרתי לעצמי ואף פעם לא רציתי לחזור כל כך מהר. תמיד ידעתי שברגעים פחות טובים וברגעים משבר, איך שאומרים, שאתה לא נמצא על המגרש, צריך לעבוד יותר קשה. ברור, אבל בירם, אתה מרגיש מבחינה מקצועית שאתה מצליח לחזור לעצמך כל פעם מחדש, כי זה לא קל. את האמת שכן, אני מרגיש שכל פעם אני חוזר וחוזר יותר טוב, יותר רעב, ורוצה להצליח עוד ועוד. אני יכול להגיד לך שבתקופה שלי בסלטיק, בשנה האחרונה שלי שם, בעונה הרביעית, ומתחיל חמישית, הרגשתי שאני לא אותו שחקן. רציתי לשנות עבירה, כי הפציעות שבאו אליי גרמו לי לחשוב שאני לא מספיק טוב, שאני לא רוצה להישאר שם, רוצה משהו אחר. הלכתי לברייטון, למועדון צ'מפיונשיפ, שיחקתי בעונה הראשונה, השארתי אותם בליגה, 17 משחקים נראה לי שיחקתי בינואר, ושנה אחרי זה כמעט עלינו ליגה, שחקן העונה של הקבוצה, הרבה הצעות היו לי, ואחרי זה התחילו גם סריה של פציעות. אבל בגלל מה שעשיתי בשנתיים לפני, קיבלתי חוזה לאירופה. אתה יודע, אני באופן אישי שעברתי גם קריירה, וגם, אתה יודע, לי חלום בתור ילד לשחק באנגליה. יצאתי ולא הסתדרתי. בחירה מנטלית, וואלה, לא היה בשבילי. חזרתי מהר. בגלל זה הערכה שלי אליך היא כל כך גדולה, שלאורך השנים הצלחת לשרוד אחרי פציעות באירופה שנה אחרי שנה. אנשים לא כל כך מבינים את הדבר הזה. העניין המנטלי פה הוא כל כך משמעותי, גם בפציעות, גם בלהיות רחוק מהבית. אבל תספר לי קצת על החוויה לשחק בליגה האנגלית. זה מטורף. גם ששיחקנו ביחד, תמיד אמרתי לך שעשית טעות מבחינת הפוטנציאל שהיה לך. אני כבר היסטוריה, עזב, אני היסטוריה, אתה היום בליגה האנגלית, שאתה רואה את עצמך, אל בירם קיאל, שבא ממחלקת הנוער של מכבי חיפה. אנשים צריכים ללמוד מכל דבר שעובר להם בחיים. כל יום זה הזדמנות לנו כשחקנים, כאנשים, ללמוד משהו גם מעצמנו וגם מאחרים. ולראות שחקן ברמה שלך שהיה חוזר מווסטאם, אז בזמנו אחד המועדונים הטובים באנגליה, ואחד יישאר שם, הם לא בווסטאם, במועדונים אחרים יותר קטנים אולי, ורצה לחזור לארץ קרוב למשפחה, גם הבנתי אותך בזמנו, אבל תמיד החלום שלי היה לשחק ולהישאר כמה שיותר שנים בחול, כי הרמה היא יותר טובה, כי אני יכול גם להשתדרג, גם מבחינת יכולת, גם מבחינת הליגה, וגם מבחינת חשיפה, וגם אולי בארץ החשיפה היא לא גדולה, אבל אם אתה תגיד היום באנגליה ובסקוטלנד ברמקי, אז סתם דוגמה, אני יכול להגיד לך שעשיתי שם מאוד מאוד טוב בשמונה שנים האחרונות. ברור לי. היום אני יכול להגיד לך שכל מה שעברתי בשבע שנים שעברו, זה לא דומה למה שאני עובר השנה בפרמייר ליג, ואתה ישר הגעת ישר לפרמייר ליג. פרמייר ליג זה אופרה אחרת, הליגה הטובה בעולם, אבל הכל מסביב, אתה יודע, גם האוהדים, גם החשיפה בתקשורת, לפני משחקים, אחרי משחקים, כל דבר שקטן נהיה גדול בליגה הזאת, וחוץ מזה שאתה משחק נגד השחקנים הטובים בעולם, נגד המועדונים הטובים בעולם. אין ספק שזו הליגה המרגשת ביותר בעולם, אתה יודע, בירם, אבל אנחנו נמצאים פה בכדורגל שלנו, במקום שאתה גדלת בו, שאתה היית לבוגרים, אנחנו עברנו הרבה ביחד, אתה יודע,
אני הכרתי אותך כל כך מקרוב, ואתה מכיר את מכבי חיפה מאלף עד תף. אתה יודע, שאתה רואה את זה מרחוק ומהצד. שמע, זה לא תעלומה. את האמת שכן, אתה יודע, שנינו גדלנו במועדון, ושנינו יודעים כמה המועדון הזה חזק, וכמה המועדון הזה נחשב, ועדיין נחשב במועדון הכי טוב בארץ. אני 8 שנים, וכל פעם אני גאה להגיד שאני גדלתי במכבי חיפה, והמועדון שהכי קרוב לאירופה מבחינת התנאים. מה שעוברים בתקופה האחרונה... זה לא תקופה, זה השנים האחרונות, אתה יודע. השנים האחרונות, בוא נגיד בשבע שנים שאני לא נמצא, 8 שנים, הם לקחו אליפות ופעם גביע, וזה לא מספיק למועדון גדול כמו מכבי חיפה. אני עוקב אחרי כל דבר שקורה במועדון מחול, אני רואה משחקים, אני יודע בדיוק את השחקנים, מחליפים שחקנים, מחליפים צוות, בינתיים כלום לא עובד. אתה יודע מה אני חושב? שאחת הבעיות, תראה, יש הרבה בעיות, אבל אחת הבעיות מבחינתי זה משבר הזהות. משבר הזהות, שאין שחקני בית, כבר גם החבר'ה שעולים מהקבוצה, מקבוצת הנוער, אתה יודע כמה שאני אוהב את הילדים האלה, הם לא מספיק מוכשרים, זה לא בירם קיאה, זה לא רפאלוב, זה לא תומר חמד. באיזשהו מקום עכשיו, אתה יודע, שמכבי חיפה רוצה לבנות עצמה מחדש. השם שלך עולה, הפוטנציאל החשוב ביותר, הגדול ביותר. נחזור חזרה כמובן למכבי חיפה, ואני רואה אותך באירופה, שנה הבאה ברייטון כנראה תישארו בליגה. אתה לא רוצה לחזור למועדון כמו מכבי חיפה, לבוא, יגידו לך, בוא בירם, קח את המועדון על הגב שלך? זה לא מדגדג אותך? את האמת, בתקופה האחרונה אני שומע כמוך כל הדיבורים. היו לי הצעות לפני, אני חייב להגיד את זה. מאיפה, ממכבי חיפה? הרבה מועדונים בארץ. לא אכפת לי מועדונים בארץ, אני אכפת לי ממכבי חיפה. אז אם אנחנו נדבר על מכבי חיפה, אני יכול להגיד לך שאני מקשר טוב עם האנשים במועדון. מדגדג לי לחזור עכשיו, בתקופה הקרובה, אני יכול להגיד לך, אני מחכה כבר להזדמנות שאני אחזור למועדון, אבל כל עוד אני מצליח בחול, ואני מצליח לשחק ברמות הגבוהות כמו שציינת בפרמייר ליג, ולהיות פקטור משמעותי בקבוצה איפה שאני נמצא. כי בתקופה, אתה יודע, שברתי את הרגל שבוע לפני תחילת העונה, ורק חזרתי עכשיו. ועכשיו אני נהנה מכל דקה. אז אם זה מדגדג לי, אני מחכה כבר לחזור, אבל אני לא... מחכה לא לחזור לאן? לכדורגל הישראלי, למכבי חיפה? למכבי חיפה, כן, אני רוצה לחזור למכבי חיפה. אתה יודע מה, אז אני אגיד לך איך אני רואה את התמונה, יבוא ינקלה, יטוס אליך לברייטון, יישב איתך לארוחה טובה, ייתן לך חוזה טוב, אתה חוזר למכבי חיפה. לא, זה לא ככה, זה לא עובד ככה. אז איך זה עובד? אתה יודע איך זה עבד אצלי? טוב, אצלי זה יותר פשוט, אני אחרי חודש כבר חייקתי ליאנקלה, אבל לא משנה, תגיד, אני... אצלי זה לא עובד ככה, קודם כל אני היום, בוא נגיד, שאני לא שחקן סגל, בוא נגיד, אני לא רוצה להגזים בברייטון, אוקיי? אוקיי. אני תחת חוזה, אם לא ישחררו אותי סתם, ואם אני שחקן פרמייר ליג, הם לא יגידו לי, לך, כמובן שמכבי חיפה צריכה לשלם כסף גם למועדון, הם ירצו אותי, סתם דוגמה. מצד שני, אני לא רואה ש... מה זה כסף? אתה יודע שאם אתה פונה לברייטון ואומר להם, חבר'ה, אני רוצה לחזור הביתה למקום שגדלתי פה, זה אחרת, זה סיפור אחר לגמרי. שאלה גם מה אתה רוצה, מה בירם קיאל רואה. בוא נגיד ככה שהווליו מבחינת שחקן הוא ווליו של שחקן אנגלי, אז קשה להם לבוא ולשמוע את הדברים האלו. אתה יודע, אני 8 שנים, גם אפילו האנגלים כבר מכירים אותי כשחקן שמוכח שם, שעשה הרבה דברים טובים. אתה יודע, יש מאמנים אנגלים שאתה תציע להם שחקנים יותר טובים ממני, שהם לא מנסים בליגה האנגלית או בליגה בצ'מפיונשיפ. סתם דוגמה, בוא נגיד שחקן ספרדי בליגה, הם לפעמים מעדיפים שחקן עם אופי אנגלי ושחקן שכבר עשה כמה דברים בליגה האנגלית. אז לא סתם ככה אני אשרוף את זה כדי להגיד שאני רוצה לחזור. אני היום גם עם משפחה שם והילדים שלי שם, ואשתי לומדת ויש לנו את ה... זאת אומרת, אתה חולם על מכבי חיפה, אבל אתה לא ממהר לחזור חזרה לארץ. בוא נגיד, אפשר להגיד את זה, כן. אתה יודע, עכשיו אתה בדרך לאימון נבחרת ישראל, לא? אתה בדרך לאימון של הנבחרת. כן, אני בדרך לאימון. אתה יודע, שמעתי אותך אומר לא פעם, ואני גם כל הזמן אומר את זה. תשמע, אין לנו מאמן בנבחרת, אין יושב ראש התאחדות לנבחרת. משהו פה הזוי, מוזר. את האמת שכן, אמרתי, אתמול, אבל אמרתי, זה גם שהתראיינתי, אמרתי... שמבחינת לנו השחקנים, אתה יודע, משחקי הכנה, אומרים לי זה משחק אימון, משחק הכנה, אנחנו רוצים לבוא ולוכיח את עצמנו מול ה... לפני שאנחנו מוכיחים את עצמנו מול הקהל, אנחנו רוצים לתת רושם טוב למאמן, אתה יודע את זה, אנחנו ברור. רוצים להיות ב-11. נכון. אז היום כל שחקן, זה לא משנה מי זה, ברם קיאל או מוני זבור או תומר חמד, כל אחד שייתן הופעה טובה, הוא לא יודע אם אלון ימשיך איתנו למשחק ביוני. במשחק הבא הוא לא ימשיך, לא נראה לי שהוא יהיה מאמן הנבחרת. את זה אמרתי, אתה יודע, מבחינה, אתה יודע, בדרך כלל
כשחקן אני לא רוצה להתערב בדברים האלו, אני שחקן ואני רוצה, אבל היום אני כבר שחקן שמנוסה, לפעמים אני יכול להגיד דברים שאני רואה אותם לנכון, אני עשור בנבחרת, אני יכול להגיד לך שהייתי אצל דור קשטן ואצל גוטמן ואצל פרננדז. עברת לא מעט. עברתי הרבה, וכל פעם אנחנו אומרים שיש שינוי ורוצים לעשות שינוי, אבל אתה יודע, בסופו של דבר, כשמסתכלים על התמונה, שאין לך מאמן קבוע, לפעמים זה לא נראה טוב, אבל מצד שני, כמו שאמרתי, אני שדיברתי עם אלון, שהוא קיבל את התפקיד, הזמין אותי, אמרתי לו שאני כל כך גאה לבוא לנבחרת, ואני כן רוצה לבוא. זה בטוח, זה ברור. בירם, תודה, מקודם אמר, הזכרת את תומר חמד, מה עם תומר, תגיד? מה שלמה? תומר בסדר גמור, חזרנו ביחד עכשיו לנבחרת, את האמת שבתקופה האחרונה הוא לא משחק הרבה, כי החתימו שני חלוצים בברייטון, אבל חמד כבר עשה דברים טובים השנה בברייטון, בסרט העונה, הוא היה שחקן הכי טוב שלנו עם הגולים שהוא נתן בסרט העונה, אבל עד ההרחקה שלו נראה לי שהכל התפקשש לו קצת, הוא הורחק לשלושה משחקים, כן. ואז החלוץ קיבל את התנופה, ואתה יודע איך זה שחלוץ לא נותן גולים. לא פשוט, והחתימו שני חלוצים בינואר, עשה את העבודה יותר קשה, אבל אני מאמין שיהיה טוב. תומר זה גם האישיות שלך, מאופי שלך, אתה יודע, מזה שבא ונלחם ולא מוותר. אתה יודע, אני רוצה לחזור אותך רגע למכבי חיפה. מכבי חיפה בפלי אוף התחתון. זה לא יאומן. זה לראות ולא להאמין. נכון. אתה יודע, לפעמים אומרים שעונה לא טובה. עונה לא טובה הייתה נשמעת במכבי חיפה שהיינו מסיימים מקום שני. אתה היית גם שם. נכון. אני זוכר בעונה שהפסדנו את האליפות בקיזוז נראה לי, אני הייתי אז איתך בקבוצה. היינו מפורקים. לא שיחקתי באותה תקופה. כן, לא שיחקתי. ואז אמרת דברים כאילו היינו מקום אחרון, כאילו ירדנו ליגה, כאילו דברים, משהו לא... תראה, היום, אחת הבעיות היום, שהרבה דברים מתקבלים כמובן מאליו, אתה יודע, מכבי חיפה מפסידה סתם איזה משחק ליגה, טוב, לא נורא, הפסדנו, אתה יודע, משהו במועדון, בחשיבה שלו, בהסתגלות שלו, הרבה דברים השתנו. אתה יודע, גם אני חושב שהנפשות הפועלות ביום יום במועדון, הם לא יודעים איפה נמצאים, הם לא יודעים מה זה מכבי חיפה, בירם. הם לא כמוך גדלו או כמוני, הם הגיעו למכבי חיפה כסחירים, ווואלה עושים נזקים, לא מספיק טובים. אתה יודע דברים שאני לא יודע, אתה נמצא פה יותר ממני. אמת. אבל אני יכול להגיד לך שיש דברים שאני אמרתי אותם, ואתה יודע שאני לפעמים עושה כי עדיין שחקן פעיל, זה שונה. אבל אמרתי משהו שאני חושב שזה בכל מקום אני אגיד אותו. שאני עליתי לבוגרים, אתה היית, ניר דודוביץ', אלון חרזי, ג'ובני רוסו, אריק בינאדו, ואתה יודע, כן. גם אם היית אתה נכנס חזק באחד השחקנים הצעירים, או ששחקן אחר מהמינוסים והשחקנים שכבר עשו משהו בכדורגל הישראלי אז, פחדנו לדבר איתכם, פחדנו לעשות דברים שאתם לא תראו את זה בצורה מאוד מאוד טובה. אהבנו איך שאתם מתנהגים למועדון הזה, אהבנו לראות וללמוד מכל יום שאתם אצלנו באימון. היום, אם אני מסתכל על זה, אני לא רואה שחקן כזה בדמות של ג'ובני רוסו, בדמות שלך, של דודוביץ', אלון חרזי, היום אני לא רואה את זה במכבי חיפה. הזמנים השתנו. אני חושב שזה הבעיה הגדולה. אתה יודע, אני כל הזמן אומר שאחת הבעיות זה הבסיס של מכבי חיפה שנעלם. אתה יודע, וגם אחת הטענות שלי באיזשהו מקום, שאני חושב שעם כל הכבוד לצוות הזר, הם לא מכירים פה את המנטליות. הם לא יודעים איפה הם נמצאים. מוחמד הלך אתמול מתראיין, מדבר, בונה, הוא לא יודע איפה הוא נמצא. אם הוא מדבר איתי מכבי חיפה שנה הבאה, מקום 5-6, בונה, זה הזיה, אם אני ינקה לי, אני קורא לו. אומר לו, תשמע, גבר, לא בבית ספרנו. יכול להיות שגם במועדון שאר אנשים שעובדים, מכתיבים לו, כי הם באמת לא יודעים איפה הם נמצאים. אני חושב שצוות זר לא יכול להתאים בשלב הזה למכבי חיפה. אתה גם רואה את זה ככה? אני חושב שקשה לי להגיד בדיוק לי. אני לא מתאמן דרך אצל המאמן הזה ואצל המנהל המקצועי, ואני לא יודע מה החשיבה. למנטליות הישראלית כרגע ולמשבר של מכבי חיפה, לפי דעתי, צוות ישראלי חיוני. להגיד שמכבי חיפה, השאיפה שלה למקום חמישי, אני איתך לא מסכים עם זה, אבל יכול להיות שאתה יודע, לפעמים שאתה נמצא במועדון, אתה רוצה להוריד לחץ קצת, ואתה יודע שאתה לא מסכים עם זה, אני לא מסכים עם זה. זה לקנות שקט, זה לקנות שקט. כמו ין קלה שלא יסכים עם זה, אבל אתה יודע, לפעמים אתה יוצא לתקשורת ואתה אומר דברים שכן מורדים ציפיות, כן משחררים קצת לחץ. אתה יכול לראות את זה גם בכל מקום בעולם, ראית את מוריניו, הפסיד לסיביליה, סתם דוגמה, אני יכול להגיד לך שיום אחרי זה,
ניסה להוריד את כל הלחץ מהשחקנים, והוא קיבל את כל, השם, את כל החיצים אליו. אתה, כן, אבל אתה יודע, באיזשהו מקום, אתה סירקת במכה בחיפה. זה לא אנשים שבאו מכלום. נכון, אתה סירקת במכה בחיפה, ולהגיד את המילה, להוריד לחץ, וואלה, זה לא קיים. מכה בחיפה זה מקום עם לחץ, אתה יודע, אני הייתי מפסיד באימון, הייתי הולך הביתה בלחץ. אין דבר כזה, לא, זה צריך לסרק תחת לחץ של תקשורת, של קהל, זה חלק מהעניין, אתה היית שם, אתה חיית במקום הזה, אני ראיתי אותך יום-יום. לחץ זה חלק מהסיפור, אי אפשר לברוח מזה. מסכים איתך, וזו הסיבה שהם לא, אני חושב שהלחץ והחוסר ביטחון שנמצא במועדון, ובמיוחד את השחקנים, זו הסיבה, כי הם, אתה יודע שהם שחקנים טובים. נכון. הם שחקנים שהרבה שחקנים עברו בשבע שנים האחרונות, כל פעם שהייתי רואה את השימות, הייתי אומר, וואלה, השנה הם חוזרים לצמרת השנה. אבל הלחץ שנמצא במועדון, כנראה שזה משפיע על שחקנים, והם לא יכולים לשחק במועדון גדול כמו מכבי חיפה, או שהם לא קיבלו את הדברים ואת המנטליות. איך לשחק בשביל מועדון כמו מכבי חיפה. יש הרבה דברים שונים, וכל שחקן הוא שונה באופי שלו. יש שחקנים שהם טובים לקבוצת אמצע טבלה, ויש שחקנים שטובים ללכת ולסחוב קבוצה לתארים. ככה אני ואתה חונכנו במכבי חיפה, דרך אגב. נכון. וזה, אם תסתכל ברזומה שלך ושלי ושל כמה שחקנים שגדלו במכבי חיפה, תראה שהם יותר מתמודדים על אליפות מאשר להתמודד על ירידת ליגה, למשל. וכנראה שזו הסיבה גם שבהחלטה להביא שחקנים לא רק בשביל בגלל שהם טובים, צריך גם לראות את האישיות שלהם ולדעת בדיוק איזה שחקנים צריכים לבוא ולשים את החולצה של מכבי חיפה. בירם, לסיום, אתה יודע, אמרת מדגדלי יחזור למכבי חיפה, ומצד שני אתה רוצה למצות את חול עוד קצת, אז מה קורה פה? מה אנחנו צריכים להבין מזה? גם המאזינים פה באיזשהו מקום רוצים לראות את בירם קיאל במכבי חיפה. אני הייתי רוצה לראות אותך במכבי חיפה, מישהו ששם את הסרט קפטן על היד, ווואלה יודע איפה הוא נמצא. אני יודע בדיוק איפה שאני נמצא, אתה יודע, אני בתור שחקן כדורגל. אתה רוצה למצות את עצמך בחולות שנתיים, שלוש? נכון, זה מה שאני רוצה. אני חושב שכן אני מתאים לליגה האנגלית, כן אני מתאים לפרמייר ליג. עוד לא טעמתי הרבה, עוד לא שיחקתי הרבה, כי בגלל הפציעה שעברתי השנה. ואני חושב שבמשחקים האחרונים שאני משחק ואני עושה כאב ראש למאמן שלי שם, בעונה מדהימה לקבוצה, אנחנו נמצאים במקום 12, נראה לי שעוד ניצחון אחד אתה צריך. אז אני רוצה להישאר כמה שיותר, ליהנות ממה שאפשר. אגב, אני אגיד לך משהו, אגב, גם אני חושב שהכישרון שלך ומה שאתה יכול לתת, אתה יכול לשחק באנגליה, אבל אני אגואיסט, אני אגואיסט לגבי מכבי חיפה, אני רוצה לראות אותך פה. אני מבין את זה, אתה יודע, יש גם אנשים במועדון שמתקשרים ואומרים אותו דבר, אבל מצד שני יש אנשים שהם... אז כן יתקשרו אליך מהמועדון, אתה מבין? לא נורא, בסדר. יתקשרו מהמועדון ואומרים שהם גאים במה שאנחנו עושים, כי אנחנו גדלנו במכבי חיפה גם, אתה יודע, אין לנו היום הרבה שחקנים ישראלים שמשחקים בפרמייר ליג ובליגה ובבונדסליגה, אז הם גאים במה שאנחנו, אני ותומר, עושים בפרמייר ליג. בצדק, בצדק גדול. וזה גם נקודה חשובה. נכון. כי ככה אנחנו... יהיה לנו עוד כמה נציגים, אולי בעתיד, גם בליגות הבחירות. זה מה שחשוב. הלוואי. בירם קיאל, אני מאחל לך את כל ההצלחה שבעולם, ואתה יודע מה, עוד טיפה אני אהיה אגואיסט, הלוואי בשנה הבאה תהיה במכבי חיפה. אל קפיטנו, תודה רבה, ואנחנו נהיה בקשר. תודה רבה לך, בהצלחה. ביי. מה קורה, שרון? שלום. איזה חמוד בירם. וואו. זוכר שהוא עלה לבוגר. וואו. קטנצ'י כזה, אתה יודע. טוב. היה ווינר. בשבילו, אתה זה... היה ווינר. שרון, היה ווינר. היה בלרים, היה אוכל את הדשא. זמנים השתנו. נכון. בסדר. איזה טבעת יפה, אתה יודע? תודה רבה, בעלי שקימי. איך רק עכשיו שמת לב? מנצנץ? תארי לי אותה. בבקשה. יפה יפה, האמת היא שמגיע לך. טוב. אבל למה יעלום כזה? היה צריך יותר גדול. יעלום מדהים, זה מה שרציתי, בוא נעבור נושא. שרון, את יעלום גדול. זה בול מה שרציתי. היה צריך להשקיע יותר, טוב. טוב, אנחנו עוברים לנושא אחר, לא פחות חשוב. כמו שסיפרנו לכם מתחילת השבוע, כל יום, ואנחנו כאן עד פסח, מנסים לרתום אתכם יחד איתנו, ואנחנו רוצים לאסוף סלי מזון למשפחות נזקקות, לאנשים שאינם ידם אינה משגת. שיהיה להם ארוחת חג פסח כמו שצריך, שולחן חג מלא בכל טוב. אז אם אתם רוצים לתרום לנו סל מזון בשווי 240 שקלים, אנחנו מזמינים אתכם לסמס לנו ל-0526-250-250, זה המספר וואטסאפ שלנו, אתם יכולים לרשום שם את שמכם ושאתם רוצים לתרום את סל המזון הזה בשווי 240 שקלים. נגיד תודה לחברים שלנו, יזמי נדלן, שהצטרפו יחד איתנו כמו בשנים הקודמות לפרויקט הזה. נגיד תודה גם לשופר סלדניה, שאורזים את המארזים וגם יחד איתנו בפרויקט. ואני מציינת את נקודה קטנה, כמו בכל יום, מי שרוצה לתרום סל מזון בשווי 240 שקלים,
ולדבר איתך, יקבל עדיפות. אז אם אתם רוצים לעלות לשידור, אתם מוזמנים לסמס. אם אתם רוצים לעלות לשידור ולתרום, תקבלו גם עדיפות לדבר עם יניב. אנחנו מחכים. מחכים. נרסומות, אומרי, לא? קודם כל הצלצול, יניב. אתה צריך לנהל את זה יותר טוב. שים לב. אל תיגע לי בטלפון. אני מחכה לצלצול. שרון פה, אז אין מי שיעדכן. טוב, אז אנחנו עם הצלצול. תמיד הוא בורח מאחריות, שרון. במהלך כל השבוע אנחנו משחקים את הצלצול של אופר גרנד קניון, מפנקים את המאזינים של קטן בשתיים, בארוחת בוקר זוגית בקפה מנדרין כאן באופר גרנד קניון. אז אם אתם רוצים לשחק איתנו ולזכות בארוחה זוגית, בשלב הראשון אתם מסמסים לנו למערכת ההודעות שלנו את המילים אופר גרנד קניון ל-072-380-1075. ברגע שאתם הטלפון שלכם מצלצל, אתם תהיו חייבים לענות עם המשפט טירוף מתנות ב-20 שקלים, חוזר לאופר גרנד קניון. בלי הלו, בלי שלום, בלי מה קורה, עניתם ככה, ארוחת בוקר זוגית בקפה מנדרין שלכם, טירוף מתנות ב-20 שקלים, חוזר לאופר גרנד קניון עם מגוון רחב של מתנות, המיועדות לכל המשפחה, במעל 50 חנויות בקניון, בין המתנות ב-20 שקלים, תוכלו למצוא כלי בית, מוצרי איפור וטיפוח, תכשיטים, ספרים, פרטי אופנה ואקססוריז. בקיצור, טירוף כזה אסור לפספס. אז אנחנו נצא לפרסומות, שנחזור, נשחק את הצלצול. בסדר, יניב? יאללה. פרסומות כבר חוזרים. קטן בשתיים, כל יום בשתיים ברדיו חיפה. מספר 20, יניב קטן! בחסות פוקס הום, הפי הפי הום. ועכשיו בפוקס הום 50 שקלים הנחה בקנייה מעל 250 שקלים על כל החנות, בכפוף לתנאי המבצע. בחסות בנק מסעד, הבנק של המורים, המציע משכנתאות בתנאים ייחודיים למורים ולעובדי הוראה. מורים לוקחים משכנתה במסעד, הבנק של המורים. אפשר לתרום כסף. אפשר לתרום זמן ואפילו לתרום שיער. אבל כשרוצים לעזור באמת, צריך לתרום זהה. ב-23 במרץ, כולם מוזמנים להפנינג הריצה צאו לרוץ חיפה, החוזר בפעם החמישית. רצים כמה שרוצים במסלול מקסים במרכז הכרמל וצוברים 20 שקלים על כל קילומטר. אותם תתרום הקרן לידידות והשנה לרווחת קשישים ניצולי שואה בחיפה. ההשתתפות חינם. מהרו להירשם עם כל החברים והמשפחה. ייכנסו לצאו לרוץ חיפה בגוגל ובפייסבוק, בחסות הקרן לידידות, רשות הספורט העירונית ורדיו חיפה. בשישי. ואיך זה באמת להיות אבא בגיל 56? וואו, זה פגז. באמת? כן, ארז מאוד סקרן. הכל, לא, לא, אני לא... די, אני ממליץ. אני חייב לומר, אני ממליץ. אבל בגיל 56 אתה רוצה להתעסק עם חיתולים? אתה עוד רגע, אתה הולך להיות עם חיתולים. נכון, זה נכון, אני לפעמים מסתכל ואומר, אני הולך לעשות לך, ואז אתה הולך לעשות לי. כן. איך שאני אשם לעשות לך, אתה תתחיל לעשות לי. כמה צודקת, שביקה לידי, ספיישל ירמי קפלן, מגישים גיא בזק וארז יעקובי, שישי ב3 רק ברדיו חיפה. הקליניקה של דוקטור לא שלום? לא, אנחנו לא מטפלים במקרים קשים. לא חרדה דנטלית, לא חוסר עצם, לא השתלה שנכשלה, פשוט לא. טוב, אז יאללה, לא. אל תקבלו לא כתשובה. מרפאות דוקטור בלן מספקות השתלות שיניים מתקדמות ביום אחד גם במקרים הקשים והמורכבים ביותר. דוקטור בלן, הופכים קשיים לחיוכים. דוקטור בלן, 1-800-302-301. לקראת החג, רויאלטי מעניקה לכם עד 50% הנחה. כן, עד 50% הנחה על מגוון תכשיטים ושעונים. אז זה הזמן להיכנס לרויאלטי ולהתחדש. לחברי מועדון ולמצטרפים חדשים, כפוף לתקנון. כשכל החנויות הולכות לישון, בשקם אלקטריק מרסקים את המחירים עד 2 בלילה. מחר זה קורה, לילה לבן בשקם אלקטריק, בחיפה, בזיכרון, בחדרה ובקריית אתא, עד 2 בלילה. גם עד 70% הנחה על כל החנות וגם עד 3,000 שקלים תווי מתנה. זה מטורף! את הלילה הזה לא כדאי לכם להחמיץ. מחר, לילה לבן בשקם אלקטריק, בחיפה, בזיכרון, בחדרה ובקריית אתא. הדלתות נסגרות ב-2 בלילה בדיוק. ממי את קונה, אם אפשר לשאול? מבאג'ט. באג'ט? זה באג'ט גולד? כן, כן. אל תבואי, גברת. למה, מה? זה באג'ט גולד, גברת, אין מה לבדוק. סי, הכל טוב. רגע, לעשות פרסה? באג'ט גולד דייז, המכוניות הכי שמורות באחריות. זה הזמן לקנות מכונית בבאג'ט, גם ליהנות מאחריות לשנתיים, וגם לקבל תנאי מימון אטרקטיביים במיוחד. מכונית קונים רק בבאג'ט. כוכבית 2200.
מיי דיזיין, עיצוב ברמה אחרת במבצע מטורף לקראת חג הפסח. סלון ריקליינר איכותי במבחר צבעים 3 פלוס 2 כולל אחריות רק ב-4,900 שקלים בלבד. פינת אוכל מעוצבת מייבוא פלוס 6 כיסאות רק ב-3,900 שקלים. מיי דיזיין, עיצוב ברמה אחרת. יפו 50 חיפה, המלאי מוגבל. מעדניית טעמי הבית בקיבוץ שער העמקים מבשלת לכם את החג גם השנה. לארוחת פסח נבשל עבורכם סביב השעון מיום רביעי 28 במרס ועד ערב פסח 30 במרס. אין צורך להזמין מראש, פשוט באים וקונים. פרטים נוספים באתר, בדף הפייסבוק ובטלפון 983-9877. להתראות ופסח שמח מטעמי הבית שער העמקים. יש! פסטיבל הצגות הילדים חוזר! כן, שלושה ימים של הצגות התיאטרון הכי איכותיות. הוכניסה חופשית לשפע מופעי רחוב מרהיבים מכל העולם. במתחם תיאטרון חיפה וגן בנימין. הצגת הפתיחה בלונה, על פי ספרה של שירה גפן בהפקת ענק של הסימפונית חיפה. פנטזיה מוסיקלית עם 85 משתתפים על הבמה. פסטיבל חיפה בינלאומי להצגות ילדים. חול המועד פסח, 1-3 באפריל. לכרטיסים, תיאטרון חיפה, 8-600-500. ובאתר חיפה קידס COIL. מאחלים לכם חג שמח ומזמינים אתכם ליהנות מהפירות והירקות האיכותיים ביותר בסניף הדגל האצטדיון 16 קריית חיים ובסניף קניון דרך הים באתלית. איי-ווי, מרכז הקניות של הקריות. תכלס, כשבא לך לקנות. מבצעי חג מטורפים. הנחות ומתנות בכל קנייה. מחכים לכם עכשיו בחנויות המתחם. איי-ווי, צומת קריית עתא. חג קניות שמח. הזמן היום, קבל בפסח. תשים בקרוב, מגוון בסמים בשלוש... רגע, רגע, את זה כולם צריכים לשמוע. קריזה בבקשה. שימו לב, מדיוטי פרי ג'יימס ריצ'רדסון, מגוון ענקי של מותגים מובילים ב-39 דולרים בלבד. לא בכל יום אתם בדיוטי, אז כשאתם כבר פה, אל תפספסו את ג'יימס ריצ'רדסון. כפוף לתקנון. במקום להתרוצץ, להסתבך, לחפש, פשוט נכנסים לרב בריח. לדלתות כניסה ולדלתות פנים יש בית אחד. חייגו, 1-800-800-100. רב בריח. סוזוקי, במהדורה כשרה לפסח. כל הדגמים המוכרים ואהובים ללא קמח. ובמחירים מיוחדים. 16 עד 23 במרס, בכל אולמות התצוגה. סוזוקי, בחירה חכמה. כוכבי 9955, כפוף לתקנון, מתאים לאוכלי קטניות. אלן, כאן משה, טכנאי מדיחי כלים, 22 שנה. חג הפסח קרב ובא, ומדיח הכלים יעבוד שעות נוספות. לכן חשוב לזכור פעם בחודש, בכל חודש, במיוחד בפסח, לנקות את המדיח. לא את הכלים, את המדיח. פיניש מנקה מדיח כלים. חג פסח כשר לכולם. חדרי אמבטיו ופטיו. פטיו, מבית ראיתי דורון. הזדמנות אחרונה להתקדם לאחד מברי המים תמי 4 וליהנות מהתקנה עד ערב החג. שטראוס מים, כוכבית 6944 או באתר. חג שמח. למזמינים עד 21 במרס 2018. בואו לרשת לגעת באוכל ותיהנו משילוב מנצח של כלי בישול איכותיים ומגוון חומרי גלם וטעמים. לגעת באוכל. מחר, לילה לבן בשקם אלקטריק בחיפה, בזיכרון, בחדרה ובקריית אתא. קטן בשתיים, כל יום בשתיים ברדיו חיפה. מספר 20, יניב קטן. חזרנו, 2:33, אתמול דיברנו עם עידן בני, מנהל קבוצת הכדורסל, בית הלוחם חיפה, לקראת גמר הגביע ששוחק אתמול. שמח להגיד שהקבוצה ניצחה וזכתה בגביע. אני חושב שאני עשיתי להם את המזל וכל החבר'ה פה. שלום לעידן בני, מנהל קבוצת הכדורסל של בית הלוחם חיפה, בכיסאות גלגלים. שלום. ונגיד גם שלום לשחקן הקבוצה, איטלי מלך. אהלן, מה שלומכם? אהלן, יניב, מה נשמע? ברכות. איך ההרגשה? הרגשה מדהימה, מדהימה. אני אמרתי לך אתמול שאנחנו שנים לא זכינו בגביע הזה, בעצם משנת 2010. אליפויות אמנם לקחנו בדרך, אבל גביע זה משהו אחר, ואתמול החזרנו אותו הביתה. 8 שנים לא זכיתם. כן. איך הרגשת? אתה יודע, אני כבר אמרתי לך את זה אתמול, אני מעולם לא זכיתי בגביע, וכל מי שזכה היה זורק לי מלך על הפצעים, אמר לי, שמע, זו הרגשה שונה מאליפות לגמרי, זה עולם אחר. אני לא נעים לי לזרות לך מלך על הפצעים, באמת, אבל זה פשוט משהו אחר לגמרי. זה
זה משהו שהוא חד פעמי, משחק אחד על כל הקופה. אצלנו אליפות מוכרת בסדרה של חמישה משחקים ולאורך עונה שלמה. ופה זה באמת, אתה מגיע למשחק אחד, שידור ישיר, אלפי צופים הגיעו אתמול, היה מדהים, לאולם מדהים, שזה היכל שלמה סיקס דרייבין תל אביב, באמת חוויה אדירה. חברים, עידן, תעזור לי קצת, אני קצת לא בקי, אני מתנצל, אליפות לקחתם השנה? מה זה? אליפות, לקחתם השנה, איפה אתם בליגה? לא, עדיין לא, אנחנו בחצי גמר פלייאוף כרגע, נגד בית הלוחם תל אביב, שאנחנו נתחיל אותו אחרי חג הפסח. כן. ובתקווה שנעבור את החצי גמר ונגיע לגמר הפלייאוף. זאת אומרת, יש פה גם סיכוי לדאבל. כן. טוב, אז אם אתם מגיעים, אתה יודע, לשלבי הסיום כבר לקראת, אתה יודע, זה משחק מכריע, תזמינו אותי, אז אני אעשה לכם את המזל קצת יותר מקרוב. זה כן, זה כן. דרך אגב, אני רוצה להגיד לך שגם אני הייתי איתך במכבי חיפה, אבל לא זכיתי לשחות בגביע המדינה. מה זאת אומרת היית איתי? הפנאי של מכבי חיפה. זה אתה, אז למה אתה לא אומר? למה אתה לא אומר שזה אתה? מה קורה, גבר? גם איתך הפסדתי בחצי גמר. אתה יודע כמה גמרים וחצי גמר אני הפסדתי, אתה לא מאמין. טוב, אתה יודע, היית שם. אבל האחריות שלי, אני אגיד לך את האמת, כל גמר שהגעתי, כל גמר... אבל פה לקחת גמר גביע זה מרגש, במיוחד עד כמה וכמה שזה כדורסל נכים. זה יותר עוצמתי, אה? שזה יותר עוצמתי, יותר חוויה מדהימה לגמרי. איזה יופי. אז קודם כל, אני כל כך שמח, אני רוצה לברך אתכם בשמי ובשם כל הצוות פה באולפן. כל הכבוד, הבא גם תזכו באליפות, ותזמיתי לאיזה משחק, אני אבוא. בכיף. תודה רבה לכם. עידן בני, מנהל הקבוצה, וטיילי מלך. כל הכבוד. תהנו מהרגע. קטן בשתיים, כל יום בשתיים ברדיו חיפה. מספר 20, יניב קטן! ניסים, צהריים טובים. אהלן יניב, אהלן יניב. מה שלומך? ניסים, בסדר, אולי בסדר, אם אפשר רק לכבוד את הרדיו במקום שנשמע את עצמנו בדילי. בבקשה ממך ניסים, רק לכבוד את הרדיו. חיבתי. ניסים, מה קורה? בסדר, יניב. אני נהג רכבת, ואני כבר 30 ומשהו שנים קונה מסבח את הסנדוויצ'ים שלי. אז אתה במצב טוב. מצב בריא, כן. מצב תקין, כמו שצריך. על הכיף. הוא השתדרג כן, עם השנים, כן, נכון? זה... נכון משנה לשנה זה יותר טעים? אין על זה. אני חושב שעוד הייתה, אולי עוד לא הגעת למכבי חיפה, הייתי הולך לשם. לבריאות. בוא נדבר על מכבי חיפה קצת. למה המצב של סבח יותר טוב בסנדוויצ'ים? תראה, שחר, לא במתכוון, כן? אני לא מאשים אף אחד, אבל בעניין של 7-8 שנים הוא עושה טעויות. אוקיי. אז צריך לשנות פאזה, מה הכוונה שלי? אתה רואה שאתה לא מצליח, ואתה רואה שהעקשנות שלך, אתה משאיר את פוזון, למרות, רק בגלל שזה רק אתה לא מילה, אבל מה עם האוהדים, מה עם המנויים, כאילו אתה לא, רק, לא, חושב, לא מתחשב בהם. אותו דבר עם עוד אחרים ועוד אחרים. אז בואו, צריך לעשות, רגע, בואו נעשה משל אוהדים. תן כמה אפשרויות, יש את ההולנדים, או להשאיר או להעיף. חלק בהנהלה הזאת שסתם מטעה אותו כל השנים, גם להעיף. ולהביא צוות זר מהתחלת שנה הבאה, צוות ישראלי, סליחה, שיבנה מהתחלה את היסוד, לא מדברים עכשיו, אבל בחיבור ביחד עם האוהדים. בסדר, ניסי, בוא... ממש לא מנותק, כאילו רק הוא מחליט והאנשים לא אכפת להם. בוא נקווה באמת שיאנקל יעשה את הפעולות הנכונות. ניסים, אתה יודע, אנחנו התחלנו השבוע גיוס תרומות לסלם הזה למשפחות. זה הכי חשוב, זה יותר חשוב מהכדורגל. אני מבין שאתה רוצה לתרום. כן, כן, כן. אז קודם כל תודה רבה, אני מברך אותך על הדבר הזה, זה דבר מבורך. אין אני... על מה, זה בשבילי שמחה, ואני רוצה להגיד לכולם, חבר'ה, אתם הולכים למסעדה שמים 250 בלי להרגיש. פה אתם מאכילים משפחה, חבר'ה, להתעורר. תודה רבה, תודה רבה. וואלה, אתה מצמרר אותי, תודה רבה, אתה צודק. ניסים, תודה רבה לך, וחג כל... שמח. חג שמח, יניב. עומרי, אנחנו בצלצול, תתעורר? בבקשה, צלצול. אל תיגע לי בטלפון, אני מחכה לצלצול. טוב, זה הזמן להתקשר אל אחד או אחת מכן. הצלצול שלנו ביחד עם קפה מנדרין. מפנקים אתכם בארוחת בוקר זוגית, ממש עכשיו עם תענו כמו שצריך. טירוף מתנות ב-20 שקלים, חוזר לאופר גרנד קניון. זה המשפט לשבוע הקרוב, תענו כך. תזכו בארוחת בוקר זוגית, בקפה מנדרין, כאשר לפסח. הנה יניב, הטלפון שלך, המאזין שלך. הטירוף מתנות ב-20 ש"ח חוזר לגרנד קניון.
צהריים טובים, אהלן, עם מי אנחנו מדברים? עם איריס. איריס, מה קורה? אני אגיד לך את האמת, זה היה כזה, את יודעת מה, אבל את מקבלת. אני פה עם הקטע של הבישולים וזה, ופתאום התקשבתי. איריס, איריס, מה את מבשלת? אני עכשיו מבשלת מרק. איזה מרק? מרק דלעת. מרק דלעת? כן, טעים, בטירוף. איזה יופי. טוב, אנחנו חכמים ש... שמחים לפנק אותך. רגע, אל תהרוס לי רגע, בוא נשמע, אולי תביא לנו איזה מרק פה איזה יום, אה? איריס, אנחנו מקבלים לך מרק, אנחנו נזכה לטעום אותו? אני אבוא לתת לכם לטעום, אין בעיה, אני אבוא עם סיר. טוב, תודה רבה לך. אורי, בבקשה, תודה רבה. זכית בארוחת בוקר זוגית בקפה מנדרין, בהנהלה חדשה, כשר לפסח, תפריט חדש, איזה כיף לך. תהני, תבלי, ושיהיה בתיאבון, וחג פסח שמח. תודה, חג שמח. ביי. כיף לפנק אנשים ככה. בטח, ברור, למה לא? פרסומות? יאללה. קטן בשתיים, כל יום בשתיים ברדיו חיפה. מספר 20, יניב קטן. בחסות בנק מסעד, הבנק של המורים, המציע משכנתאות בתנאים ייחודיים למורים ולעובדי הוראה. מורים לוקחים משכנתה במסעד, הבנק של המורים. אתם מכירים את זה שחג פסח מתקרב ואז היא נוזפת בכם? אל תיגע לי בטלפון, אני מחכה לצלצול. אז השבוע כולם יחכו לצלצול. רדיו חיפה ואופר גרנד קניון מתקשרים אל אחד המאזינים בכל שעה. אם טענו, טירוף המתנות ב-20 שקלים חוזר לאופר גרנד קניון. תזכו בארוחת בוקר זוגית בקפה מנדרים באופר גרנד קניון. אבל אם לא טענו, ארוחות הבוקר יצטברו בקופה ואחרים יזכו בגדול. הצלצול של רדיו חיפה ואופר גרנד קניון. טירוף לפספס את הצלצול הזה. מתי הייתם פעם אחרונה בהופעה שעשתה לכם חשמל? אז יאללה! ליאור נרקיס מגיע למרכז הקונגרסים ואנחנו מגיעים להיחשמל יחד איתו ואיתכם. יאללה תרקדי, יאללה יאללה. שידור חי של המופע ברדיו, באתר ובאפליקציה של רדיו חיפה. כרטיסים באתר קופות ובטלפון כוכבית 2207. ערב טוב לך! ליאור נרקיס, לייב ממרכז הקונגרסים. שבת בתשע, רק ברדיו חיפה, 107.5 ו-99.5. מחדשים לחג? ריהוט מעוצב לבית, לגינה, חדרי שינה, חדרי ילדים ועוד. במרכז לעיצוב הבית בחוצות המפרץ האוטלט. פשוט משלמים פחות, גם בפסח. הלילה הזה כולו דאו פריבילג' קוניאק צרפתי משובח כאשר לפסח בלעדי בבן המשקעות לרשימת הסניפים חייגו כוכבית 22-29 בן המשקעות תמיד הכי גדול באלכוהול הזהרה צריכה מופרזת של אלכוהול מסכנת חיים ומזיקה לבריאות מחפשים חוויה לכל המשפחה בפסח? פסטיבל האביב חוזר לקריית אתא. הפנינג לכל המשפחה וכולכם מוזמנים להנות מיום כיף מלא חוויות. מופעים, מתנפחים, מתחמי פעילות ועוד המון הפתעות. ביום שני חול המועד פסח החל מ-10 בבוקר בפארק הרצל. הכניסה חופשית. בושם מתנה לחג קונים בסופר פארם. מגוון בסמים לאישה או לגבר ב-99 שקלים בלבד. לדוגמה, סקלפצ'ר, יופ לגבר, מיריקל, נינה ריצ'י ועוד. חג שמח מסופר פארם. חדרי אמבטיו זה בדיו, ארונות אמבטיו זה בדיו. בדיו, מבית רייטי דורון. ארונות אמבט מעוצבים במחירים מדהימים. ארון, קיור, משטח ומראה החל ב-600 שקלים בלבד. ארונות אמבטיו זה בדיו. שוקלת לבצע הפלה? לייעוץ, עזרה ותמיכה כלכלית, היכנסי לפייסבוק של אגודת אפרת. גולד, מכשיר להכנת פופקורן בשקל! עכשיו בגולדליין, חגיגת מוצרי חשמל ביתיים בשקל אחד בלבד. בקניית מוצר ממגוון המוצרים המשתתפים במבצע, להשיג במחסני חשמל, אייס המשביר לצרכן ובחנויות חשמל נבחרות. אומייגולד, כל הבית גולדליין! חפשו בגוגל גולדליין בשקל. כ-3,300 אנשים עוזבים את העיר מדי שנה. בושה בחיפה. הזיהום, ההגירה השלילית, החינוך המתדרדר בעיר, בתי העסק שנסגרים. חייבים שינוי בחיפה. הצטרפו לעמותת שינוי בחיפה, ויחד נשנה את העיר לטובה. להצטרפות חפשו שינוי בחיפה בגוגל. לדלתות כניסה ולדלתות פנים יש בית אחד. ועכשיו, לזמן מוגבל, מגוון דלתות כניסה ופנים בהצעה מיוחדת. בואו נעשה את זה קצר. עכשיו בתמנון, כל חולצות עתיה מודפסות לגברים 4 ב-100. תמנון.
נהגים משוחררים, כאן רותם נוגה. יד חזקה, זרוע נטויה, ולנער לתנוחת. שלח את עמי, שלח את דורון, שלח את רותם, שלח את כולם לאוטו סנטר. מבצע פסח באוטו סנטר. קונים רכב ומקבלים תווי שי בשווי 2,000 שקלים מתנה. אוטו סנטר, כוכבית 2332. כפוף לתקנון. אבא, אמא רמסה לי לכתוב שיר עליך, על המסקנות הדי בזיזות שבדבריך, איך אבא שדואג כל הזמן שיהיה לנו בריא ופנן, גורס, לא משנה איזה מים. אבא, אמא, כדאי שתדעו, נביעות, מים מינרליים עם מגנזיום טבעי, נביעות. סקר ידיעות אחרונות בדק וקבע, מחסני השוק היא הרשת הזולה ביותר במדינה לקניות בפסח. סודה טמפו, שתי רביעיות ב-15 שקלים, ספרייט ליטר וחצי, 5 יחידות ב-22 שקלים, בקנייה מעל 100 שקלים מוגבל מנה ללקוח. עכשיו בסני תקשורת, קונים סמסונג גלקסי S9 או S9 פלוס מהיבואן הרשמי סני תקשורת, ומקבלים גם אחריות לשנה ב-199 שקלים, וגם אביזרים בשווי 399 שקלים מתנה. וואו, אפילו המחיר יפה. עכשיו בגולף אנקו, קונים ב-200 שקלים ומשלמים רק 150 על מגוון פרטי טקסטיל וכלי בית מהקולקציה החדשה. אוהבים את הבית, גולף אנקו, כפוף לתקנון. תשים בקרוב, מגוון מוצע. רגע, רגע, את זה כולם צריכים לשמוע. קריזה בבקשה. שימו לב, בדיוטי פרי ג'יימס ריצ'רדסון מגוון ענקי של מוצרי טיפוח לגוף. $39 בלבד. כן, גם ויקטוריה סיקרט. לא בכל יום אתם בדיוטי, אז כשאתם כבר פה, אל תפספסו את ג'יימס ריצ'רדסון. כפוף לתקנון. זה שטויוטה לנד קרוזר החדש והמשודרג ייקח אתכם עד הקצה ובחזרה, את זה אתם כבר יודעים. מה שאתם לא יודעים הוא שבאמין מוטורס, סוכנות מורשת טויוטה, מחכה לכם הטבת רכישה משתלמת במיוחד. אמין מוטורס, סוכנות מורשת טויוטה, חיפה, צ'ק פוסט לכיוון נשר, הרכב טויוטה, השירות אמין, כפוף לתקנון. עד שתגיעו לסוף האגדה, תחגגו! אקסודוס, אולטרה פרימיום וודקה כשרה לפסח, בלעדי בבן המשקעות. לרשימת הסניפים, חייגו כוכבית 2229. בן המשקעות, אזהרה, צריכה מופרזת של אלכוהול מסכנת חיים ומזיקה לבריאות. הזדמנות אחרונה להתקדם לאחד מברי המים תמי 4 וליהנות מהתקנה עד ערב החג. שטראוס מים, כוכבית 6944 או באתר. חג שמח, למזמינים עד 21 במרס 2018. פסח ברשת לגעת באוכל. סיר של תפל, רק 89 שקלים. ועוד מגוון מבצעים על מותגי פיירקס, אושן ולומינארק. כפוף לתקנון. לגעת באוכל. קטן בשתיים, כל יום בשתיים ברדיו חיפה. מספר 20 יניב קטן. חזרנו, 2:48, דולב נישניס כרגיל מאחר, מושיקו. מחליף, יש לו מחליף. מחליף שלו הגיע. הנה, המחליף הגיע. לא המחליף הגיע, אתה המחליף. זה דולב פיטנס נישניס, אני מבקש. אה, התחיל בדיאטה? אחרי עכשיו סקווטים בחדר. אכלת חזה עוף, דולב? אכל חזה עוף. לא שומע אותי, שומע אותי. מקצוען. אני צריך לשאול אותך. אכלת חזה עוף? שייק חלבון, חזה עוף. שייק חלבון זה נורא. קוקוש, פה בדיחות האלה של השקים, לא, זה לא כמו במגמיקס. יקר. אכלתי סלט. ספר לי קצת על הבדיחות שלכם במגמיקס, יש משהו מעניין? שטירוף. אני קורא לו נסיכה שלי, יפה שלי, הוא בלשון נקבה, כן? תראה איזה יפה. רגע, אתם גם נוגעים, מלטפים תוך כדי השידור, או שכאילו יש מרחק ביניכם? יש גבול לכל תעלול. אוקיי, אוקיי. אתה אומרי כאילו בעונש. לא, לא, כי אני פה רגע הכנתי משהו. טוב, אני רוצה ברשותך רגע, עם כל הכבוד לטוקוש, יש הרבה כבוד. טוקוש, תחיל יש לי עוד מעט שעתיים, אז הכל בסדר. אני מרשה לעצמי רגע לחזור פה לענייני יניב קטן. שמו סיפור. עומרי, טוקוש, שרון, בן, עשו לי. אל תלך למקומות, זה גם המאזינים שומעים. ובעיקר עבור המאזינים. מה עכשיו? היום בבוקר, בצהריים, 12:30, 1, אדון קטן מגיע לרדיו. אני רואה שקיות, ריקושץ, פנסים, אוהלים, מזרונים, חומרים נגד עקיצות, קנה את כל ריקושט בערך.
אומר לו, מה, אתה נוסע לטיול קמפינג ולא ידעתי? ואז אומר לי, לא. סדר פסח? אל תשאל. אני מאתמול בחרדות. רום יוצא מחר בשש בבוקר ועד ליום שישי בערב. חבר'ה, זה יותר מ-22 שעות. לטיול עם הצופים? כן. אבא אמיתי, חביבי. אז אני... אתה יודע מה הבעיה העיקרית שלי בחיים? כן. אחת החולשות הגדולות שלי, הגדולה ביותר, זו מיטל. שם מיטל אומרת, מבקש, נותנת הוראה שרום יוצא, אז רום יוצא. אתם שמחים. זה, ברקע, בשבילך, אתה היית בכדורגל בגיל הזה. אני אגיד לך את האמת. זה שיר הצופים. זה שיר הצופים? אני לא מכיר. גם אני לא. שרון, בואי. היא כתבה אותו. אני אגיד לך את האמת, עם כל השמחה פה עם השיר הזה, אני הולך לעבור שעות של חרדות קשות. מוכנה לשיר יחד עם השיר? למה, בואי תשירי, בואי. מכירה, הייתה מדריכה, הייתה משרת. היית מדריכה? לא, הייתי מדריכה, הייתי חניכה בהתחלה. אני חושב שמסתכל, אבל באמת... אני צופיפניקית, כן, אני צופיפניקית. כן, היית צועקת על הילדים וכאלו? לא, חלילה, רק עליך. רק עליי. מכיר את המילים? בואי, קרוב, איכות, איכות. ככה, יהיה לך ככה. עד שאיפו אותי אחרי איזה שנה. איפו לך? עשית טרור, אה? עשית שטויות במחנה. זה מזכיר לי את התוכנית הראשונה שלך. איזה שטויות עשית? אל תענה על זה. עלה עלה. אני אגיד לך את האמת, עם כל השמחה פה. תגיע בי. באמת? אופה, ספר, למה? לא. תכף. אבל... בקיצור, אני רוצה לאחל לרום קטן, אם אתה מאזן לנו עכשיו, אתה לא בבית ספר, כן, כבר סיימת. שלוש ועשרה הוא מסמר. אז נשמע נשמר לו קטח כזה. רום קטן, תהנה בטיול. אל תדאג לאבא שלך, חרד, אנחנו נשמור עליו. תהנה, תבלה עם החברים שלך. לראשונה, סוף סוף הגיע הזמן שבגיל 11? 12? 11? אתה יוצא לטיול עם הצופים, יושב מחוץ לבית, בשטח, באוהל. אתה יודע, אתה מתבלבל? יהיה בסדר, אל תדאג, יהיה בסדר. אתה יודע מה מושיקו, מה הבעיה פה? מה? זה עולה ונכנס לחיי, אתה יודע, כרם ביום בהיר. נפגשנו, כאלה נכנס לחיי. הרם הכי טוב שקרה לך. הוא שיבש לי את הצורה, הוא חושב שהוא הפסיכולוג שלי. אני התחלתי לשחרר את הילדים בגללו. אבל אני כן... אבל זה טוב, זה טוב, זה לטובה. אני אומר את האמת, מחר, לאן שאתה רוצה שאני אבוא, אני לא בא. אני מחר שם באזור. כן, לא צוחק. מה, אתה רציני? הוא הולך להשקיף מהצד, בלי שאירו. למה אני בא איתך? בוא. עשה טיול. ככה, אתה יודע, כמו בסרטים, נקח טרמוס עם קפה, צטוריות. אני אגיד לך, תאמין, אני גם מביך אותו הרבה פעמים. הוא רוצה שאני אזוז הצידה. שתשחרר אותו. הוא לא רואה אותי, אבל אני שם. הוא לא יודע אותי. לא, אני לא יכול. מה, הם ישנים בצפון שם באיזה חניה באוהלים. תגיד לי, נראה לך, הם לא יודעים מה הם עושים הצופים, נראה לך, הם לא מסודרים, נראה לך, זה הטיול השנתי הראשון. מדריך לשעבר, מנכ"ל הצופים לשעבר. יודע מה זה? יש תוכניות, שמעת? בין מה קודם, יש תוכניות למחר בערב. בין אני לא בא. אתה בא, אז עזור לך לחשוב על חיובי, אתה יודע. אני לא בא. טוב, איך היה היום? היה אחלה. בירם קיאל? מקסים, בירם אחלה גבר. אתה יודע, אני זוכר שהוא עלה לבוגרים, את הטיפוס, את הקריירה, את מה שהוא עשה, אחלה בחור. גרזן באמצע המגרש. לדעתי הוא במכבי חיפה שנה הבאה. אתה חושב? כן. אני רוצה. רגע, לא הזמנתי לשיחה. אשמח מה שהוא אומר, זה ראה לי שהוא יחזור? מדגדג לא לחזור למכבי חיפה, הוא אומר. אני מאמין שכן מדברים איתו, לא יודע בוודאות. אבל מה הוא צריך את זה, אתה יודע, באנגליה, בפרמייר ליג, כאילו עם כל הכבוד, אתה יודע. בגדול הוא לא צריך את זה, אבל אני רוצה להיות קצת אגואיסט ולהגיד שמכבי חיפה צריכה את זה. אוקיי. אז בשביל מכבי חיפה, שנה הבאה שמישהו, אתה יודע, קצת עם זהות, כמו בירם כזה, ישים את הסרט קפטן וידע לקראת מה הוא בא במשחקים ולקראת מה הוא הולך, מכבי חיפה צריכה להתמקד בדברים האלה, לא פחות מלהחליף את הזרים ולא פחות לדבר שטויות על מקום 5-6. אתה יודע, אני לא יודע אם הכתיבו לו את זה או שהוא באמת מתכוון לזה. אני שמעתי אותו אתמול, אתה יודע מה, ואני הבאתי את הדברים בערב, אתה מאבד את זה, ובוא נעצמה, זה לא מכבי חיים. אני אוהב את הדיבורים. אבל מצד שני, אני חייב איתך, לא דיברנו על זה אתמול, אני כן אוהב דבר אחד בכל הסיפור הזה. ש? שבכדורגל אין הוקוס פוקוס. ברור. אין, מה לעשות. ברור. ואם נהיה ריאליים ואמיתיים, זה על גבול הבלתי אפשרי שביונה הבאה פתאום מכבי חיפה תיקח אליפות. הופ, לקחה אליפות. זה לא עובד ככה. אל תיקח אליפות, אבל תשאף להיות למעלה, ותשאף להיות גבוה. אבל לבוא ולהגיד מראש, מקום 5-6 זה בסדר. אחרי שהתרסקת... אנחנו לא מכבי פתח תקווה, אנחנו לא סכנין. אחרי שהתרסקת העונה, עונה הבאה אתה רוצה לחזור להיות בעניינים, להיות במרוץ. אל תהיה נאיבי, זה לקנות זמן. זה אתמול היה רעיון לקנות זמן. עזבו אותי בשקט, הכל טוב, הכל רגוע. לא, אבל אתה יודע מה? אתה רוצה מקום 5? תגיד לי, תודה מה, חברים, אני רוצה מקום 5, אבל מה אני עושה? מעלה 7-8 ילדים מהנוער שלהם ניסיון.
נצרף עוד שני ישראלים טובים, עוד שלושה, ארבעה זרים תותחים. מתחיל לבנות מחדש, לא להגיד, אני משאיר את מה שיש פה, מביא שתיים, שלושה זרים, מקום חמש, שש. שנה הבאה לו תקציב 100 מיליון שקל, מקום שישי. זה נראה לך הגיוני? בכזה תקציב לא. אם הייתם מוריד את התקציב, אומר, אנחנו עכשיו בונים את עצמנו מחדש, וזה ייקח שנה, שנתיים. הרי לא יש. ויש דרך. אם אתה משאיר את אותו סגל, מביא ארבעה זרים, התקציב אפילו יעלה לך. אתה יכול בתקציב, בליגה של 14 קבוצות בינוניות, ששנה הבאה מכבי חיפה בתקציב של 100 מיליון, מקום 5-6, זה טוב לאסף ולהלך, נחמד, הלאה. טוב. חברים, הכל טוב. יש לנו מגה מיקס בעוד 5 דקות. איך הוא בגרג, יהיה נחמד. רון קטן, תהנה בטיול השנתי, בטיול עם הצופים. מיד מגה מיקס. ביי, ביי. יהיה בסדר, יניב, אנחנו איתך. לא לדאוג. כל יום בשתיים. איזה אבא. מספר 20, יניב קטן.